בוקר טוב. הממשלה תאשר היום את החוק להגברת וחיזוק האכיפה בתחום התכנון והבנייה. הממשלה שלנו משקיעה הרבה מאוד משאבים בפיתוח המגזר הערבי, פיתוח כלכלי, חינוך, תחבורה, פתרונות דיור וגם נושאים אחרים. לצד כל אלה אנחנו פועלים לייצר מציאות של מדינה אחת עם חוק אחד, חוק וסדר לכולם, ללא יוצאים מן הכלל. וזה מה שראוי שיהיה, והגיע הזמן שיהיה במדינת ישראל. הערב אני אפגש עם נשיא קפריסין, ידידי ניקוס אנסטסיאדיס, הוא מגיע לירושלים. כמובן שאירועים רבים מתרחשים באזור, ואני רואה חשיבות רבה בקיום הקשרים הללו, דווקא בזמנים הללו. אנחנו כמובן נדון בהתפתחויות השונות באזור, וגם בשאלת מתווה הגז והספקת הגז שמעניינת את המדינות שלנו וגם מדינות אחרות. אני שומע לאחרונה הרבה מלל על הניסיונות שלי כביכול להשתלט על שוק התקשורת. ההפך הוא הנכון. נתחיל בשידור הציבורי. אם הייתי רוצה להחשיך את המסך של השידור הציבורי, הייתי נותן לתאגיד החדש לעלות לשידור כשהוא לא מוכן. התאגיד היה נכשל, והמסך של ערוץ אחד היה או מוחשך או מקרטע. ולכן דרושה הארכת זמן כדי לאפשר לתאגיד החדש להתארגן כראוי ולעלות לשידור כשהוא מוכן. בזמן הארכה, השידור הציבורי הקיים, ערוץ אחד, ימשיך את שידוריו, לא תהיה החשכת מסך. אבל עיקר הרפורמה שאני מביא היא לא שם. עיקר הרפורמה היא בערוצי הטלוויזיה המסחריים. הגיע הזמן שיכנסו עוד ערוצי טלוויזיה וחדשות שיוכלו להתחרות עם הערוצים הקיימים. בישראל ישנה ריכוזיות בשידורי הטלוויזיה שכמעט ואינה קיימת בעולם החופשי. בדקתי מדינות בגודל שלנו, קטנות מאיתנו, דנמרק, 6 ערוצי טלוויזיה, בלגיה, 5 ערוצי טלוויזיה, פינלנד, 8 ערוצי טלוויזיה. הציבור הישראלי משווע, הוא משווע, והוא זכאי לקבל חופש בחירה גם בטלוויזיה, ולטובת זה אני פועל. כמו שפעם היו רק 2 חברות סלולר, 2 חברות אוטובוסים, 2 חברות תעופה, והיום יש יותר, כי פתחנו את השווקים לתחרות, כך יהיה גם בשוק התקשורת. כל משקיע שירצה, מימין ומשמאל, מלמעלה ומלמטה, מהצד, מהמרכז, כל אחד יוכל להשקיע בערוצים הללו. הציבור הישראלי הוא זה שיבחר במה לצפות, ולא יבחרו בשבילו. הסיבה שאני מחזיק בתיק התקשורת היא כדי לפתוח את השוק הזה לתחרות, כמו שפתחתי לתחרות שווקים אחרים רבים בכלכלת ישראל. אני רוצה להעביר עוד דבר. אותי לא יקנו ולא ירתיעו. לא בביקורת, לא בהכפשות, וגם לא בזמן מסך מלטף, שכידוע לכם אני מקבל בלי סוף. דבר אחד אני מבין, ככל שההתנגדות לפתיחת שוק התקשורת לתחרות גדולה יותר, כך אני מבין שאני עושה את הדבר הנכון. תודה רבה.